אז הכנתי סרטון לפני כמה שבועות, וכוונתי לערוך אותו, ואז התחלנו לבנות. בסרטון הזה הסברתי בעצם מה קרה איתי עד היום, ולמה בעצם רק, כאילו, עכשיו אני חוזרת סוף סוף לכאן. אני הולכת לעשות קצת שינוי בערוץ הזה, שאני רוצה לעלות איזשהו סרטון עדכון פעם בשבוע. מי שזה מעניין אותה, מוזמנת לעקוב אחריי, ולרשם פה לערוץ. נעבור רגע לסרטון שהקלטתי אז, כי הוא מסביר בעצם למה נעלמתי לי כל כך הרבה זמן, מה בעצם קרה, והיה הרבה דברים שקרו, מעבר כאילו כמובן גם לאסונות הלאומיים, גם היה לנו אסון משפחתי, האמת 2, אתם יכולים לראות פה למעלה זה, אבא שלי נפטר, ולידו יש את עוז גרובר, שהוא הבן של בן דוד שלי, והוא נהרג בעזה בחרבות ברזל, וזה קרה שבוע ביניהם. הוא נהרג, ושבוע אחר כך אבא שלי נפטר. ככה, האסונות הלאומיים שלנו התערבבו ביחד, אבל היו הרבה דברים אחרים גם כן, אז בואו נעבור רגע לסרטון ההוא, ונחזור לפה, ואני אעדכן אתכם מה קרה פה עם הבנייה. עברו עליי הרבה דברים בשלוש שנים האחרונות, מאז שנעלמתי מפה מהערוץ, אז זה היה בת מצווה, שזה סבבה. פיטורין, גילו לאבא שלי סרטן, אני הייתי מאושפזת, התחילה מלחמה, בא לי במילואים מאז, עוד פיטורין, זה פשוט ארוך להסביר הכל. עזבתי בגלל הבת מצווה של הבת שלי, כי אני אחזור עוד מעט למוזיקה, הנה אנחנו 3 שנים אחרי, בערך בזמן הבת מצווה של הבת שלי גילו לאבא שלי סרטן, בשנה וחצי מהרגע שכאילו גילו לו את הסרטן עד שהוא נפטר, הייתי על הקו הרבה בין קרני שומרון לפה, לפני קדם, זה דבר אחד שהיה כבד קצת, ועכשיו אני נמצאת בסיטואציה שבה אני רוצה לחזור להפעיל את הערוץ הזה, ולא מוצאת את הכוחות לחזור לעשות את זה. לכן אני עושה את הסרטון הזה, ואני מאוד מאוד מקווה שזה יפתח פתח לעוד סרטונים כאלה. אני לא מבטיחה שום דבר. אני מרגישה שאחד הדברים שמפחידים אותי בעצם להתחיל שוב את הערוץ הזה, שוב לטפל בו, ושוב לטפל בכלל בכל הרשתות החברתיות שגם מהם נעלמתי. זה מפחיד אותי כי אני מרגישה שכאילו תמיד מגיע איזשהו שלב שבו אני מתמודדת עם דיכאון, הרבה מאוד שנים. די מאז שאני זוכרת את עצמי, אבל פחות או יותר ב-20 שנה האחרונות, זה יותר במאובחן, וזה די מנהל לי את החיים. כאילו יש קטעים שאני מסתדרת איתם יותר, אני מנסה להרים את עצמי, ויש קטעים שזה פשוט לא עובד. בעיקרון, במקום להקליט את הסרטון הזה, התכוונתי בכלל, אני ליד המחשב, כאילו, פתחתי את התוכנה, אבלטון, כדי להתחיל לנסות לעבוד, אני מנסה להתחיל לעבוד על זה הרבה מאוד זמן. בצד הפרטי שלי, אז זה התחיל מהבת מצווה של הבת שלי, שבגללה החלטתי לקחת שנייה הפסקה. גם הרגשתי שאני צריכה כאילו להבין איפה אני עומדת. אחד הדברים שהבנתי זה שאני לא יכולה לעשות הופעות בלי שיש לי קהל, ולא הייתי בטוחה איך אני רוצה לבנות את הערוץ הזה. עכשיו יש לי כאילו איזשהו רעיון מה אני רוצה לעשות. קצת לפני הבת מצווה של הפיטורית בעלי מהעבודה, אז כל התוכניות שלי פתאום השתנו, פתאום אמרתי לעצמי, רגע, אולי אני לא יכולה שוב להקדיש את עצמי למוזיקה. חיפשתי פתרון שהוא לא קורה פה בארץ, כי הרגשתי שיש פה כל הזמן דברים, זה היה לפני המלחמה. כאילו אני רוצה לבנות מותג חדש סביב עצמי שהוא מנותק ממה שעשיתי בעבר. פה בארץ אני לא יכולה לבנות משהו אחר, כאילו אני לא יכולה להמשיך לעבוד על שיווק באינטרנט, על התפירה, כן? כאילו מי שעוקב אחריי כל כך הרבה שנים. בזכות ה-AI, כי אני לא דוברת אנגלית מהבית, בזכות ה-AI יכולתי להרשות לעצמי לבנות ערוצי יוטיוב, כי לא התכוונתי שזה יהיה כמה ערוצים, אבל זה יצא. יוטיוב שהם באנגלית, שהמטרה שלהם היא הכנסה ולא לראות אותי דווקא שמה. בניתי איזשהו ערוץ, הבנתי שלא הכיוון שלי, שזה לא נכון לי, או שזה לא נכון כלכלית, והפסקתי. זה היה ערוצים שאני לא הייתי חוברת אליהם נפשית, כאילו זה לא כמו הערוץ הזה, שזה מבחינתי אמור לתעד קצת את החיים שלי, וגם את המסע שלי בתור מוזיקאית וזמרת וסופרת, וכל מה שאני באמת רוצה להיות. לקח לי חצי שנה להבין איזה ערוץ יהיה הערוץ הנכון, ואז לקח 2 עד שהערוץ הזה התחיל להכניס כסף. עכשיו הערוץ הזה מכניס כסף, אני מרגישה שכאן בערוץ הזה, אני רוצה להיות בשיא הכאילו, לחשוף את מה שאני מרגישה שזה נכון, בשביל להראות את הדרך שלי. כי אני עכשיו בעצם בנקודת 0. בעצם חזרתי לנקודת התחלה באיזשהו מקום. המטרה שלי בערוץ הזה בסוף זה להביא את המוזיקה. אבל יש לי עוד תחום שמאוד מאוד חזק אצלי, ואני כל הזמן במלחמה בין שני הדברים האלה, וזה ספרים. אני מאוד מאוד רוצה להביא את זה לפה גם כן. אז מי שבא לפה נטו בשביל לשמוע אותי שרה, זה לא כל מה שיהיה כאן. יהיה כאן גם את זה, אבל זה לא כל מה שיהיה כאן. שנה אחרי שהפסקתי, עלה לי רעיון לטרילוגיה, אני תמיד רציתי לכתוב ספרים. כאילו כתבתי 2, אבל הם עיוניים יותר. רציתי לכתוב ספרים שהם סיפורים. אני כותבת עכשיו טרילוגיה. אני יודעת שזה כאילו קפיצה מאוד מאוד גדולה מלנסות לכתוב ספר אחד לכתוב טרילוגיה, אבל הסיפור היה כל כך ארוך ומורכב שהחלטתי שאני, למרות הכל, כותבת אותו בתור טרילוגיה, אבל כדי לא להעמיד אף אחד
במתח, אני הולכת להוציא את שלושתם ביחד, כותבת אותם אחד אחרי השני, ואז נתחיל לעבוד על העריכה לפי הסדר. עכשיו אני נמצאת בטיוטה של הספר השני, כותבתי את הטיוטה של הספר הראשון, יש עוד הרבה עבודה, זה אפילו לא בשלב שאני יכולה להראות את זה למישהו. הספר הראשון יש 130,000 מילים, אני חושבת, והספר השני אני על 32 בערך אלף מילים. אני קוראת המון. פעם היה לי חוק שאני לא קוראת באמצע שבוע, כי אני פשוט לא עושה כלום כשאני קוראת ספר, אבל היום אני כבר שברתי את זה, כי יש לי רשימת ספרים מאוד מאוד ארוכה שאני רוצה לקרוא ולא הספקתי. קוראת גם באנגלית, כאילו זה בעצם גם מגדיל את כמות הספרים שאני הפוטנציאליים, ויש לי הרבה ספרים. גם אעשה לכם מתישהו סיור בספרייה, אם כן רוצה להכניס את התהליך של הכתיבה שלי פה. ודבר שני, אני רוצה לשתף את התהליך של היצירה שלי פה. והיצירה של המוזיקה, כי בסופו של דבר מי שהגיע לכאן, אני מניחה שבאה בשביל המוזיקה. אני מניחה שאני אעשה הרבה דברים שהם גם יותר בלייב, שחלק מהלייבים זה יהיו הופעות בלייב. בעצם כל מה שעבדתי עליו לפני הבת מצווה של הבת שלי, לפני 3 שנים. גם משהו השתנה בתוכנה, והרבה פרויקטים לא ממש עולים כמו שהם עלו אז אני כאילו צריכה לשבת ולסדר אותם מחדש, ואני לא בטוחה שאני אחזור לדברים שעשיתי. יש לי כמה כלי נגינה שקניתי, זה קצת משעשע אותי. קניתי כינור חשמלי, אני לומדת עליו לבד, אני כאילו בטוח עושה טעויות, אז אם מישהי מכאן מנגנת על כינור, מוזמנת לתקן אותי כשהיא רואה אותי על משהו שאני עושה. והכלי הנגינה השני שאני לומדת ושהוא מסובך ללמידה בגלל שהוא מסין, הוא עתיק, ואין פשוט אין פשוט הדרכות איך לומדים את זה באנגלית, כאילו כל ההדרכות הן בסינית, אז עם תרגום לאנגלית, אבל זה כאילו עוד יותר מסבך את כל העניינים. קוראים לזה גוצ'ין, קיבלתי את זה למולדת, והסיבה שקניתי את הגוצ'ין הזה זה בגלל שזה כלי נגינה שהולך להיכנס לתוך הספר שלי. מה שטוב בו זה שזה כלי נגינה שהוא יותר בס, כאילו יותר נמוך. מתחשב בעובדה שאני מנגן גם בחליצת וגם בכינור, וגם הקול שלי זה קול של אישה, אז זה קול גבוה. זה טוב שיש לי משהו שהוא בס יותר. הוא לא ייכנס כולו בתמונה, אבל ככה זה נראה. אני אראה את זה מלמטה. זה החלק פה מנגנים בצד ימין, זה יד ימין, וזה, ככל שזה עולה, זה נהיה יותר צר וזה יד שמאל. מניחים אותו כאילו לרוחב, ככה מנגנים עליו, הוא מלא אבק, למרות שאני מכסה אותו. אני צריכה להתאמן עליו עוד קצת. אני יודעת לכוון אותו, זה כבר התחלה טובה. כמובן הוא פנטטוני, מי שלא מכיר מושגים במוזיקה, פנטטוני זה סולם בין 5 צלילים, הסולם המערבי הוא בין 7 צלילים, וזה יוצר מצב שזה כאילו מאוד מאוד נעים לאוזן, כי 5 צלילים שעובדים אחד עם השני. יש לזה 7 מיתרים, אבל יש שם צלילים שחוזרים על עצמם. בהתחלה כשקיבלתי את הכינור צילמתי, כי התכוונתי להעלות את זה לערוץ. צילמתי הרבה דברים במהלך 3 שנים האלה, אבל לא העליתי אותם. אני מרגישה שזה כאילו מאוד מאוד מתסכל בתור אומנית. יש הרבה אנשים שמראים את התהליכים בצורה ויזואלית, אבל במוזיקה זה כאילו צריך להראות את הכל מושלם. אני חושבת שזה גם חלק ממה שקשה לי, אני אף פעם לא מרגישה שזה מושלם. גם מה שהעליתי בעבר לערוץ כאן, אני לא מרגישה שזה היה מושלם, הרגשתי שאני מעלה את זה בהימה, ואני מרגישה שכדי שאני אוכל להחזיק מעמד עם זה, אני צריכה גם לעלות תהליכים. אז יהיו כל מיני תהליכים שאני אעלה. אני התחלתי מפסנתר. אני מנגנת על פסנתר, בעיקר קלאסיקות, אבל יש לי כל מיני כלי נגינה. יש לי עוד כלי נגינה מגניב, עוד כלי נגינה לפרק אותו. זה עוד כלי נגינה, זה כלי נגינה אלקטרוני. זה כמו גיטרה, בגלל שזה לא באמת גיטרה, זה לא מנגן, לא משפיע צלילים, זה עשוי מסיליקון. זה סיליקון, וכאילו זה איפה שפורטים. וזה מתחבר בעצם לתוכנה, גם לאבלטון. זה יכול להתחבר לכל תוכנה למען אמת. ואז אני יכולה לנגן עם זה וכאילו לשמוע את מה שאני מנגנת, וגם יש לזה רמקולים פה. הגיטרה הראשונה שלי קניתי אותה כשהייתי בכיתה ט', וכמו הרבה אנשים אחרים למדתי עם שירים וגיטרה, את האקורדים. זה לא עובדה שהגיטרה היא לא הכלי המרכזי שלי, ואם אני אכניס את זה להופעות שלי זה יהיה ברמה הזאת. דורה רציתי ללמוד גיטרה בס, ולא רציתי גיטרה חשמלית. בקיצור, אני רוצה הרבה כלי נגינה, כן, אם לא הבנתם עדיין את האפקט הזה. עכשיו, הרבה אנשים גם מנגנים עליה כשהיא יושבת, ואז כאילו אפשר לנגן עליה גם בלי לפרוט. יש כאן כל מיני דברים בגיטרה הזאת, זה כאילו משהו מגניב, אולי אני אעשה על זה פעם איזה סרטון נפרד רק על זה. זה משהו שאי אפשר לקנות אותו היום, כאילו קניתי אותו והם הפסיקו לייצר אותו. יש לי רשימה ארוכה של כלי נגינה כאלה אלקטרונים שאני רוצה לקנות, של מידי, שהם כאלה שמתחברים בעצם רק לתוכנה, זה לא חשמלי, זה חייב מחשב בשביל לעבוד. אז בואו נעבור לחלק של הבנייה, שזה חלק קצת יותר משמח. יש לי חלום, יש לנו גינה מאוד גדולה, אני רוצה בגינה שלנו לעשות הופעות. כשבנינו את הגינה, בעצם כל הזמן היה לי במחשבה, אוקיי, אני רוצה לעשות כאן הופעות, איך אני ממקסמת את השטח, כך שאפשר יהיה לשים כמה שיותר אנשים שיוכלו לבוא לשמוע.
יש פה בערך שבועיים בשנה שאפשר לעשות מחוץ הופעות בלי לקפוא מקור, כי רוב השנה ממש קפוא פה בלילה. אבל זה עוד חזון למועד, כי יש עוד הרבה עבודה בדרך, וגם זה חלק ממה שאני רוצה לתעד כאן בערוץ. בעצם כשהגענו למגרש הזה, התחלנו לבנות, בקושי בנינו את הבית, היה לנו הרבה קשיים כלכליים בסיפור הזה. בנינו את הבית בעצמנו, הבאנו פועלים שיעשו לנו את הכל עד שלב הריצוף, ובעצם הבית עצמו עשוי פה מבנייה קלה. אותו דבר עשינו עכשיו, הבאנו פועלים שיעשו לנו את העבודה בחוץ, כאילו שירימו את כל האדמה, היה לנו פה נפילה של 3 מטר, של חלק מהמקום זה אפילו 4 מטר. בעצם לא יכולנו להשתמש כל כך בגינה שלנו, ונורא רציתי לעשות משהו יפה, ובאמת לפתוח את זה, כאילו לעשות פה איזה מקום באמת ככה שנכבד. טוב, זו שנה רצתה מחט לחוט, אבל בלתי אפשרי להגיע לסטודיו, ואני תכף מגיעה לזה. אז קודם כל שלב ראשון היה למלא את כל האפר, הבאנו 40 מסעיות, או אולי קצת יותר מ-40 מסעיות, משהו כזה, 40 מסעיות של אפר ואבנים וסלעים והכל. עשו לנו פה מסלעה ממש ממש גבוהה. כשגמרנו את זה, היינו אמורים להתחיל את השלב השני, שזה בעצם לעשות יציקה ולעשות בעצם את הריצוף. התחלנו לעבוד על זה, ואז היה איראן, כי כמובן, אם כבר יש דברים, כמו שאמרתי, הקלטתי סרטון, ואחר כך היה את כל הבלגן, אז היה את איראן, המשיך, כי לא הכניסו לפה את הפועלים, וכאילו היה בלגן, וגם כל שנייה אזעקות, כאילו בלתי אפשרי. וגם עשינו כבר כניסה לבית, ושביל דברים שלא היה לנו עד היום, היה לנו איזה שביל מצ'וקמק כזה, בקושי אפשר היה ללכת פה, בעלי עשה בידיים שלו, לפני 15 שנה, 16 שנה, עכשיו בעצם תורנו לעבוד, עכשיו אנחנו בעצם צריכים לבנות את הקופסה, אני קוראת לזה קופסה, כי זה ממש נראה כמו קופסה כשבונים בבנייה קלה. אז אנחנו צריכים לבנות את הקופסה, שזה קירות גג, ואחר כך אנחנו נחלק את זה למקום שבו יהיה הסטודיו החדש שלי, ויהיה מחסן, ויהיה בעצם חדר אורחים. איפה שהיה הסטודיו שלי, אנחנו נשים שם 2 חדרים לבנות שלנו, כי הם גדלו ואין לנו מקום בשבילם בבית, והיינו צריכים עוד חדרים. אחד מהדברים הנוספים שאני עושה בימים אלו, זה אני פה ספרנית ביישוב שלנו, משהו שאני עשיתי און-אוף מאז שאני ילדה, זאת אומרת, כשהייתי ילדה עזרתי לספרנית שלנו, אז זה היה ההתנדבות שלי. הגענו לפה ליישוב, באיזשהו שלב אני פתחתי פה מחדש את הספרייה, פה מתנדבות אחרות שלקחו את זה על עצמם, ואני פיניתי להם את המקום, כי הרגשתי שעליי זה היה גדול, והם עשו את העבודה בצורה מדהימה, ולפני 1.5 שנה שאלו פה ביישוב אם מישהי רוצה לקחת את זה על עצמה באופן קבוע בתשלום, והחלטתי שאני קופאת, אני אעשה שם סיורים. לא מרגישה שאני יכולה להגיד, אוקיי, אני אעשה ערוץ נפרד לספרים וערוץ נפרד למוזיקה, אני לא מסוגלת להחזיק יותר מדי ערוצים. אחת מהסיבות שאני, אם תסתכלי באינטרנט, תראי שיש לי כמה ערוצים, אז כל פעם התחלתי משהו והחלטתי שאני עוזבת אותו, אבל תמיד ידעתי שמוזיקה זה הדבר שלי. ואני גם יודעת, כאילו, שאני מאוד מאוד רוצה להיכנס לתחום של הספרים. אז זה שילוב, זה יהיה שילוב של מוזיקה וספרים, בוא נגיד ככה, משהו שכולנו אוהבים. המצב כרגע הוא שאני לא יכולה לגשת למחשב שלי, אני יכולה להתאמן על הפסנתר שהוא פה, אבל אני לא יכולה להתאמן על שאר כלי הנגינה שלי כל כך, כי אני צריכה את המחשב, אני צריכה דברים שיש על המחשב. זאת אומרת, זה לא כל כך המחשב, כאילו כמו הארדיסקים שמחוברים אליו, כאילו להתחיל להוציא את כולם ולהתחיל, זה בלגן שלם. יש לי עוד מחשב שאיתו אני הולכת לערוך את הסרטון הזה, אבל באמת כאילו, זה פשוט בלגן. לעבוד על מה שקורה שם בחדר הוא. זה די מבאס אותי שאני לא יכולה לחזור למוזיקה, כי שבוע לפני שהתחלנו לעשות את כל השיפוץ הזה, אנחנו חיפשנו במשך כמעט שנה קבלנים שיסכימו לעשות, הוא היה גדול אבל לא גדול מספיק בשביל קבלנים גדולים, והוא היה גדול מדי בשביל קבלנים קטנים, ואני מקווה שבסרטון הבא אני כבר אוכל להראות לך לפחות את ההתקדמות הזאת, בגלל שלא באמת הצלחתי לעבוד, כי היו לנו פה פועלים שכל הזמן רציתי לראות מה הם עושים והכל. עבדתי על מקרמה, בית המקדש. בעצם כשהבת שלי התחתנה לפני יותר מחצי שנה, כאילו התחתנה לפני ראש השנה, הזכירו כזה מקרמה של בית המקדש מאחוריהם, זה היה מהמם. וממש אהבתי את זה, ואז אמרתי, רגע, אני יכולה לעשות גם כזה, אני רוצה לעשות כזה, לחתונות הבאות, וגם להזכיר את זה, אז כאילו זה עוד משהו שעבדתי עליו בזמן שהפועלים היו פה, ואני אמשיך, אני מקווה לגמור את זה ממש ממש בקרוב. לפני שיהיה לי את האולפן, בגלל שברגע שיהיה לי את הסטודיו שלי חזרה, אני אוכל לחזור ולעבוד בסטודיו, ואז אני לא רוצה לעבוד על המקרמה, אני ארצה לעבוד על המוזיקה. שזה יהיה, אני יודעת שמתאגתי את עצמי בזמנו כמקהלה של אישה אחת, בהחלט יהיו דברים שאני אמשיך לעשות ככה, אבל יהיו גם דברים אחרים, אז בואי נראה מה יהיה. אני לא יודעת להגיד מה הולך להיות.